לכולם. היום אנחנו מביאים בשורה מיוחדת לאחת הקהילות המרכזיות במדינת ישראל ובעולם היהודי, לעולי צרפת ובלגיה. אבל זאת לא רק בשורה לאותה קהילה, אלא הבשורה היא לכל מדינת ישראל. היום אנחנו מודיעים על ההתמודדות של מועמד יליד צרפת לייצג את הציבור בכנסת, יושב ראש תנועת עלינו לשילוב עולים לשעבר ציר בקונגרס הציוני העולמי ופעיל הסברה בצרפת, לוחם ציוני אמיתי. יום טוב, כלפון, ביאן ונו. יום טוב לחם בצהל כחייל בודד, וכבר כנער בצרפת הפגין למען מדינת ישראל ונגד האנטישמיות. במשך שנים הוא פועל למען הציבור הצרפתי בכלל ובישראל, והגיע הזמן עכשיו לעלות קומה, לעלות למגרש הארצי ולהביא את הבשורה, שאיפה שעמדת בחוץ תיכנס פנימה. אז יום טוב, ברוך הבא הביתה, ברוך הבא לימין החדש. אנחנו היום גם נציג מהלך חשוב ודחוף, ואני אומר את זה באופן הכי ברור. לאור האנטישמיות הגוברת בצרפת, כפי שראינו גם היום, אנחנו משיקים היום תוכנית לאומית להעלאת יהודי צרפת לישראל. אני הבטחתי לפני כחודשיים, חודשיים וחצי, שנגבש את המהלך הזה, והיום אנחנו מקימים. אנחנו נתאר את כל הפרטים, אנחנו תקצבנו את זה, יודעים כמה זה עולה, מה צריך לעשות, מי צריך למנות, איזה פעולות צריך לעשות, אבל אני רוצה להסביר למה זה כל כך חשוב. תראו, קהילת עולי צרפת שחיים כאן בישראל, וגם הרבה שנמצאים בצרפת, הם מופת לציונות. גם הוריי עלו מחול בגלל ציונות, וגם עולי צרפת הם הכי ציונים, הכי אוהבים, הכי חמים, והכי מחוברים למסורת שלנו. ומדובר בקהילה נפלאה, אבל צריך לומר את האמת. בשנים האחרונות, ממשלת ישראל ומשרד הקליטה החמיצו את עליית צרפת. זאת תקלה במימדים היסטוריים, אבל אפשר עוד לתקן. וזו המטרה. כדי להעלות יהודים מצרפת לישראל, צריך לקלוט את היהודים שכבר עלו בצורה טובה. כי המציאו לפני כמה שנים מכשיר שנקרא טלפון, ואפשר להתקשר, והמשפחה בצרפת שומעת איך העלייה והקליטה כאן, ואם זה לא מספיק טוב, אז אומרים, אל תבואו. ואם אין פרנסה, אז אומרים, יש בעיות. עכשיו, לא הכל מושלם, אבל אנחנו קודם כל צריכים לקלוט בצורה טובה, ולצערי, הייתה תקלה. מתוך יהודי צרפת יש כ-200 אלף יהודים שרוצים לעלות לישראל, לארץ ישראל, אבל רבות מהמערכות במדינה לא ערוכות לקליטה, והרשויות של המדינה לא השכילו להבין את הדחיפות והחשיבות של זה. העליתי את זה בישיבת ממשלה לפני כחודשיים, ראש הממשלה הבין, הטיל עליי בתחילה את המשימה, אחר כך העביר את זה הלאה, ושום דבר לא יצא מזה. אנחנו לא עצרנו, התקדמנו, בנינו תוכנית, התוכנית מוכנה. זאת החובה המוסרית שלנו כעם, והחובה הציונות שלנו, כמי שזכו לחיות פה בארץ ולראות את תקומת ישראל. כל הרבים, כל ישראל הרבים זה לזה, זה לא רק סיסמה, זו קריאה לפעולה. אני אומר בצורה הכי ברורה, אני אהיה הצר הצרפתי של ממשלת ישראל, ומפלגת הימין החדש תהיה הבית של הצרפתים בישראל. אנחנו מיד נחשוף את התוכנית, ולמעשה בנינו את זה יחד עם יום טוב ועם חבריו. יום טוב הוא לא רק איש של דיבורים או בכלל, אלא איש של מעשים. יחד עם יום טוב כבר התחלנו לתקן, ובכנסת הבאה בעזרת השם יום טוב ימשיך בעשייה שלו, והפעם כחבר כנסת מן המניין. יחד עם יום טוב אנחנו נפעל בנושא עלייה, כך ש-200 אלף היהודים שעדיין חיים בצרפת ורוצים לעלות יוכלו לעשות זאת כמה שיותר מהר. יחד עם יום טוב נטפל בתהליכי עלייה והקליטה בכל התחומים, למידת השפה, חינוך, דיור, תעסוקה ועוד. ידע כל יהודי בצרפת, כמו בכל מקום אחר בעולם, שמדינת ישראל מחכה לו בזרועות פתוחות. יום טוב, שיהיה בהצלחה.
המשפטים ויושבת ראש הימין החדש, שרה בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם. יצא לנו לקיים את מסיבת העיתונאים הזאת בתווך בין עוד אירוע אנטישמי בצרפת לקיום הפגנת מחאה נגד האנטישמיות. לפני מספר שעות חוללו 80 קברים בבית עלמין יהודי עם צלבי קרס, עם ריסוס של צלבי קרס. בימים האחרונים הושחתה אנדרטה לאילן חלימי, צעירים ירו על בית כנסת, והפילוסוף אלן פינקלקראוט הותקף. ביום הזה טוב להזכיר שליהודי צרפת יש בית חם כאן בארץ ישראל. יום טוב כלפון לא צריך את התזכורת הכואבת הזאת, כי יום טוב אתה באמת חלוץ ציוני אמיתי, עלית לארץ בגיל 18, נכון, לבד, כחייל בודד מתוך אהבת הארץ והזדהות עמוקה עם הציונות, ואני בטוחה שאתה תייצג את עולי צרפת. אני תמיד כשחושבים מדברים, אתה מדבר בהרבה פשן, בהרבה תשוקה, על כמה צריך לעזור למי שנמצא פה, וכמה עבודה רבה יש לנו עוד להביא את מי שנמצא שם ורוצה לעלות. ובאמת הימין החדש, אנחנו לא רק ימין מדיני וכלכלי, אנחנו גם בית לעולי צרפת שכבר נמצאים בארץ, כי אנחנו יודעים שיש הרבה בעיות, וגם כמו שאמר השר בנט, אנחנו אחראים לבנות תוכנית ולהביא עוד עולים רבים לכאן. אני רוצה לספר שכשנכנסתי לפוליטיקה, החוג בית הראשון שעשיתי היה אצל אברהם בבית, היו שם גם חבר'ה, היה אוכל טוב, וקהילה חמה, וזה היה לפני 7 שנים, זה היה האירוע הפוליטי הראשון שעשיתי. גם אברהם היה הראשון שראיין אותנו, שיסתכל עלינו. נכון, ושכל הזמן דיבר איתנו. טוב, יש פה תחרות. כן. תחרות טובה. וכל הזמן דיבר איתנו באמת כמה הציבור, ציבור עולי צרפת צריך בית. אז באמת הימין החדש זה בית, זה בית חם. ויום טוב, אני מאחלת לך המון המון בהצלחה, ובהצלחה לכולנו. יום טוב, בבקשה. שלום לכולם. בשמחה רבה ובחרדת קודש אני מצטרף היום למפלגת הימין החדש בראשותם של חבריי השרים נפתלי בנט ואיילת שקד. נפתלי ואיילת קיבלו לפני כחודש וחצי את ההחלטה האמיצה להקים מפלגה שמטרתה חיבור. חיבור בין דתיים וחילונים, חיבור בין נשים וגברים, חיבור בין מרכז לפריפריה, וכן, חיבור בין ילידי הארץ לבין העולים. מפלגת הימין החדש היא מפלגת ימין אותנטית, ערכית, שמדברת בקול ברור וללא גמגום, אך שיודעת לעשות זאת בכמה שפות, בשפה העברית, בשפה האנגלית, בשפת הסימנים, ומהיום גם בשפה הצרפתית. השיח המאחד והמכיל שמובילה מפלגת הימין החדש הוא השיח בו גדלתי, בבית הכנסת שלי בצרפת, שהותקף אך לפני כמה ימים בסרסל. לא ידעו מה זה חרדי, דתי לאומי או חילוני. היינו יהודים, פשוט יהודים. כך גם היה בבית הכנסת של סבא שלי, בתוניסיה. עם זאת, אפשר לתהות מה גורם לגבר בן 32, אב למשפחה צעירה, שהשקיע את מלוא מרצו כדי להיקלט בארץ, להשיג תארים אקדמיים ולהשתלב כעורך דין באחד המשרדים הגדולים במדינה, לעצור קריירה מבטיחה כדי להיכנס אל עולם רווי האתגרים ונטול הרחמים של הפוליטיקה הישראלית. והתשובה היא אחת, לקיחת אחריות. ברצוני לקחת אחריות כי אני ישראלי, ואין דבר ישראלי יותר מלהיכנס תחת האלונקה ולתרום את חלקך למאמץ המשותף. כל עולה יספר שהדבר שהוא אוהב אולי יותר מכל בישראל זה הסולידריות הישראלית, את הושטת היד אל האחר, את תחושת השייכות הגדולה של להיות חלק מעם אחד.
ברצוני לקחת אחריות על עתיד המדינה שלי, כי אני אוהב אותה בכל נימי נפשי. וכן, כי אינני יכול לקבל יותר שמוציאים את דיבתה רעה בעולם ובתקשורת הצרפתית בפרט. ברצוני לקחת אחריות על העם שלי, שקם לתחייה בארץ מולדתו וזכאי לביטחון ולסגסוג. ברצוני לקחת אחריות על הקהילה בגדלתי, ואשר נמצאת כיום בצומת דרכים היסטורית, בעידן בו כמעט כל יהודי בצרפת שואל את עצמו האם לעלות לארץ, ובתקופה בה אלה שכבר עלו תוהים האם עשו את הצעד הנכון, והאם יצליחו להיקלט באמת בארץ המובטחת. חברים יקרים, לא היינו עומדים כאן היום לולא החזון של המנהיג שנמצא לצידי, ידידי שר החינוך נפתלי בנט. לפני כמה חודשים, אני וחברי אריה ביטבול, שהקים יחד עמי את תנועת עלינו, ישבנו אצל נפתלי ותיארנו לו את מצב היהודים בצרפת, את בעיות הקליטה בארץ, ואת העובדה שאם לא נעשה דבר, הקהילה הזאת לא תעלה לארץ, אלא תתפזר במדינות אחרות, או שהיא תתבולל. באותה עת, ראיתי בעיניו של נפתלי זיק. הוא הסתכל עלינו ואמר לנו במילים אלה, חבר'ה, עזבו פוליטיקה. יש כאן משהו בסדר גודל היסטורי. לא יכולים לפספס את ההזדמנות הזאת. ומי שתמכה, ייצא ותרמה המון להחלטתי לצאת מאזור הנוחות, כדי לתרום את חלקי למשימה גורלית זו עבור העם היהודי, זו איילת. איילת היקרה, מתוך תחושת אחריות עמוקה, שייכות ואמונה לדרך שאת מובילה יחד עם נפתלי, נהניתי לאתגר. תודה לכם, נפתלי ואיילת, על האמון והרצון לפנות סוף כל סוף לקהל שהיה נטול קול עד כה בכנסת ישראל. ברצוני להודות לחבריי מארגון קליטה, ארגון הגג של עולי צרפת בארץ, בראשות מרק אייזנברג ואריאל קנדל, על האירוח קודם כל, החברות והתמיכה. וכן לחבריי מתנועת עלינו, שהלכו איתי באש ובמים בשנתיים האחרונות, כדי שכל העולים יישמע בהרי יהודה ובהרי ישראל. הנני מתפלל לצור ישראל, שייתן לנו את הכוח לפעול יחד, נפתלי, הילד, לכל הצוות המנצח של הימין החדש, למען אחינו ולמען עם ישראל כולו. תודה לכם. אגיד עתה כמה מילים בקצרה בשפה הצרפתית. Je vais dire quelques mots en français pour exprimer ma joie et ma fierté de me joindre aujourd'hui au parti de la Nouvelle Droite, dirigé par Naftali Bennett et Ayelet Shaked. Ce parti porte le message de l'union, femmes et hommes, religieux et non religieux, israéliens de naissance et olim, qui veulent mener une politique claire et authentique de droite. Une droite qui ne lésinera pas sur la sécurité des Israéliens et qui a l'image de celle qui est sans aucun doute la meilleure ministre de la justice de l'histoire d'Israël, Madame Ayelet Shaked, n'a pas peur de gouverner et de mener à bien des révolutions non réalisées depuis 40 ans. J'ai rejoint ce parti d'abord et avant tout car je m'identifie totalement dans son projet pour l'État d'Israël et car j'ai une confiance totale en ses dirigeants. Je rejoins ce parti car sous la houlette du ministre Naftali Bennett a fait le choix historique de présenter un plan pour les olim francophones, préparé sur proposition et en concertation avec les associations des olim et à leur tête, Kalita, afin qu'enfin le gouvernement israélien accorde un traitement approprié à l'intégration des olim francophones. J'appelle donc l'ensemble du public francophone, se reconnaissant dans les valeurs du parti, à se rendre aux urnes le 9 avril prochain et donner à la nouvelle droite un nombre de mandats suffisant pour mener à bien son projet pour l'État d'Israël et pour les olim. Un engagement majeur du public francophone permettra aussi l'entrée, pour la première fois dans l'histoire d'Israël, d'un natif de France à la Knesset, votre serviteur. Avec humilité et sérieux, je veillerai à être une voix pour les olim et je consacrerai, avec l'aide de Dieu, toutes mes forces et toute mon énergie pour le bien de l'ensemble du peuple d'Israël. Merci à tous.
אנחנו נציג ממש בקצרה את החומר, אתם מכירים גם קיבלתם אותו, ואחר מכן נעבור לשאלות. טוב, אז כמה פרטים על הקהילה. אתם כמובן יודעים את הפרטים, שהקהילה היהודית מונה כחצי מיליון יהודים, קהילה מאוד ציונית, שמאוד מחוברת ליהדות, למסורת. זו קהילה השנייה בגודלה, קהילה היהודית השנייה בגודלה בעולם, אחרי קהילת יהדות ארצות הברית, שמתמודדת עם בעיות, גם בעיות רגילות, בעיות כלכליות רגילות, אבל גם כמובן טרור ואנטישמיות. בצרפת אני בדיוק תיארתי שמקרי האנטישמיות הולכים ומתרבים לצערנו. בשנים האחרונות עלו רק 30,000 יהודים, וזה באמת בעיניי מחדל של הממשלה שלא טיפלה בנושא הזה כמו שצריך. ושוב, אחרי שהיה איזשהו גידול בין השנים 2012 ו-2015, ראינו בשנתיים האחרונות, בשלוש שנים האחרונות, איזושהי צניחה בכמות העולים. פה אנחנו רואים את האחוזים של היהודים ששוקלים לעלות לארץ, ואלה אלה שחושבים ואלה ששוקלים ברצינות. אנחנו רואים שיש כמות נכבדת, זה בערך 20%, קצת פחות, שרוצים לעלות לארץ, ובסך הכל צריך לעזור להם. כמו שיש את ארגון נפש בנפש שמשקיע הרבה מאוד בעליית יהודי ארצות הברית, וכמו שמשרד הקליטה והעלייה וארגונים שונים השקיעו הרבה מאוד בעלייה מברית המועצות לשעבר ומרוסיה, לצערי הממשלה בתחום הזה לא פעלה כמו שצריך, ואנחנו רואים שיש כמות אדירה של יהודים שרוצים לעלות, ורק צריך לעודד אותם ולהראות להם איך לעשות את זה. זהו, המניעים. אתם רואים שהמניע העיקרי זה העתיד לילדים, אחר כך קיום חיי הדת ואחר כך אנטישמיות. זה יותר מ-100%, כי יש כאלה שמנו שתיים או שלוש סיבות, אבל אנחנו רואים שעתיד הילדים, קיום חיי הדת ואנטישמיות זה המניעים הכי הכי משמעותיים. וכמובן שאם עולים לארץ, הכל בעצם נפטר. זהו, זה ככה ציטוט יפה מתוך מגילת העצמאות וגם מתוך קווי היסוד של הממשלה, אז אני חושבת שאנחנו רק צריכים לעמוד בזה. זהו. זו תמונה של מחדל בלתי נתפס. מה שאנחנו רואים פה את הקצב השנתי של העולים, ובאמת שגל האנטישמיות החל, אנחנו רואים שזה זינק. שוב, זה לא היקף עצום, זה לא מספיק גדול ל-8,000 בשנה, אבל זה כבר מכובד. אז מה שקרה, זה מחדל של ממשלת ישראל, מחדל של משרד העלייה והקליטה, צריך לומר את זה. צניחה, פשוט צניחה, וזה כי חבר מספר לחבר, בן משפחה מספר לבן משפחה. הגרף הזה היה אמור לזנק הלאה, כי יש פוטנציאל של 200,000 יהודים, שאם רק נעשה את הצעדים הנכונים, הם יבואו לארץ ישראל. יהודים צריכים לחיות בארץ ישראל, בוודאי ובוודאי כשהמצב בצרפת או בגולה רווי אנטישמיות. אז זה, כשיום טוב סיפר על אותה פגישה, באמת פלת לי הסימון, הפלתם לי הסימון, עזבו רגע את הפוליטיקה. זה נורא. כל המהות של הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, זה שהיהודים יגיעו לארץ ישראל. כן, כשדרייפוס היה את טקס ההשפלה שלו והרצל היה בקהל, זה היה טריגר לציונות. אז עכשיו אנחנו במדינת ישראל עם כלכלה ענקית וחזקה וצהל חזק והייטק, אנחנו לא יודעים לקלוט בצורה טובה עשרות אלפי יהודים? מה קרה? אנחנו לא ניתן לדבר הזה להיות. ואלה באמת המספרים, הרי אנחנו יודעים כחצי מיליון יהודים, תלוי באמת ברמת קרבה או ריחוק, אבל 43% אומרים שהם מעוניינים לעלות לארץ ישראל, אבל מרגישים שמדינת ישראל לא ערוכה לקלוט אותם. זה לא אני אומר, זה הלקוח, כן? זה היהודים. ו-13% אומרים שהם שוקלים את זה ברצינות, ברמה אופרטיבית ומוכנות מיידית. עכשיו, החסמים העיקריים, המחקר שאל את הציבור, למה אתם לא באים? הסיפור המרכזי זה נושא התעסוקה.
ויש מה לעשות. בישראל למעשה אנחנו באבטלה חיכוכית, אין כמעט אבטלה, והמשכורות רק הולכות ועולות, כך שאין בעיה מובנית, אלא איפה מתחילות הבעיות, שאנחנו מערימים בירוקרטיה לגבי בירוקרטיה בלהכיר במקצועות ובתארים. זה לא ייתכן. כאילו אנחנו מדברים על איזה מדינה בעולם השלישי, אנחנו מדברים על צרפת, שזו מדינה רצינית מאוד. אז אנחנו במדינת ישראל לא יכולים להכיר בתעודת אופטומטריסט שהונפק בצרפת. מה קרה? זה בסך הכל לשבת על איזשהו פקיד אטום בתוך ממשלת ישראל. אם אתה ראש ממשלה, אתה קורא לפקיד הזה, זה מה, ככה עובדים, ככה הילד עובדת, ככה אני עובד. אנחנו באים לשנות, קוראים לפקיד, אומרים, עד סוף היום אתה מכיר בזה, תספר לי למה אתה לא מכיר. וזה כפול 200, ואז כבר אפשרנו את העניין. הדבר השני, הנושא של, לא, תעלה חזרה, הבדלי תרבות ושפה. סוגיית הדיור היא סוגיה רצינית, מכיוון שבצרפת יש כלכלה שונה, כלכלה הרבה יותר עם רווחה, ולכן יש גם דיור ציבורי בהיקף רחב. ולכן אנחנו בסיטואציה שיש משפחות ברמה מאוד גבוהה, אבל אין להם דירה ואין להם בבעלותם דירה, ואז הם מגיעים לפה בעצם, צריך לטפל בדברים האלה. אני רק אזכיר שאריק שרון, כשהוא היה שר הדיור, נדמה לי, בתקופת שמיר, הם הצליחו לקלוט מיליון יהודים מברית המועצות בזמן מאוד קצר. זה קרה שהדברים הם בני ביצוע, ואם זה לא קורה זה רק מחדל. התוכנית שלנו בעצם אז מכוונת לפצח בדיוק את העניינים האלה. מעל הכל את נושא התעסוקה, עוד מעט יום טוב יפרט, הליכים בירוקרטיים, ליצור מה שנקרא one stop shop, שלא צריך תזז, זה טראומה לכל עולה. כשאמריקאי או צרפתי מגיע לארץ, הוא לא מבין, לא, אתה הלך לשם, תתקשר לשם, זה הפקיד שם, סליחה, אני לא אחרי 4 בצהריים, אני לא מטפל. קהילה, דיור וחינוך, ואני אעביר את המקל ליום טוב. תודה. אנחנו נגלגל את הנושאים. הנושא הראשון הוא נושא התעסוקה. אמפלוי, או פרנסי. הנקודה הראשונה שהיא מאוד חשובה, ובעצם שתחילת יישומה זה בדיוק המקום איפה שאנחנו נמצאים בו היום, הקמת 5 מרכזי השמה ותעסוקה יהודים לעולים בערים המרכזיות שקולטות עלייה, מה שאנחנו קוראים בצרפתית אוב פור לאמפלוי. אנחנו נמצאים במסגרת כזאת פה בירושלים. המסגרת הזו כבר הוכיחה את עצמה, וצריך לשכפל אותה, להעצים אותה, כדי שהעולים יצליחו למצוא עבודה בצורה מהירה יותר, וגם עבודה איכותית יותר. אנחנו מכירים את הבעיות של עבודות זמניות, קול סנטר למיניהם. רה-ארגון של תוכנית הקורסים להכשרה מקצועית המופעלת על ידי משרד הקליטה. זו תוכנית שקיימת, שפשוט צריך לחשב אותה מחדש. היא קיימת, זאת אומרת, מבחינת תקציבית זה קיים, רק צריך לעצב את זה מחדש. תוכנית מענקים לעידוד ויזמות והקמת עסקים. אתה יכול להתקדם? הנושא השני, בירוקרטיה, הליכים בירוקרטיים. נפתלי כבר הזכיר את הנושא, הנגשת השירותים הממשלתיים המרכזיים לעולי דוברי צרפתית, וכמובן נושא הכרת התארים, נושא שאנחנו מכירים, שהוא כאוב, ושהגיע הזמן באמת לפתור את העניין הזה. קהילה, נושא הקהילה, קומינוטה, en français, קהילה מאוד חשוב. זה מאוד חשוב כי קליטה זה תהליך. וכשהתהליך הזה מתבצע באווירה קהילתית, שזה עם עמותות, קודם כל עמותות שפועלות למען, למען העולים, העמותות האלה כיום, ואני מכיר לא מעט מהן, כמעט ולא נעזרות על ידי משרד הקליטה. זה מצב נתון שאפשר לבדוק אותו ושהוא בעייתי מאוד. הנושא הבא הוא דיור, חשוב מאוד. שיפוץ והחווה מרכזי הקליטה והתאמתם לאוכלוסייה שבאה ממדינה מערבית, בשונים ממדינות אחרות שעלו לארץ בשנים האחרונות. חינוך, הגברת תוכנית המורים,
הגדלת שעות האולפן לתלמידים, והקמת, גם זה תוכנית שכבר יש לה פיילוט של מסגרות יהודיות לתלמידים עולים, הם מרגישים בבית, זה תוכנית שכבר קיימת וגם צריך לפתח, תוכנית ששר החינוך נפתלי בנט הוביל לפני כמה חודשים בשיתוף פעולה עם קליטה, ואנחנו צריכים להמשיך בכיוון הזה. תודה רבה. נקודה אחרונה חשובה, הביצוע של התוכנית, צריך לבצע את התוכנית הזאת באמצעות מנהלת, מנהלת יהודית, הילד הזכירה את זה בתחילת דברה, במתכונת נפש בנפש, שקיים לעולים דוברי אנגלית, וחשוב מאוד שהביצוע יהיה דרך המנהלת הזו. תודה רבה. שאלות, שמעשה במסודר, בענפה, בבקשה. ואת תגיד למי אתה מפנה? מי שיענה, שתי שאלות קצרות, של הראשונה, אני מיכאל בלום מהסוכנות של ידיעות צרפתית, של הראשונה ואיזה מספר הוא טוב ימוקם. שאלה שנייה, האם תבקשו במסגרת המשא ומתן הקואליציוני את ה... אז אני חושב ששתי השאלות חשובות. יום טוב ימוקם במקום ריאלי ברשימה, אתם תדעו מחר בצורה מלאה או בשעות הקרובות. הנקודה השנייה היא חשובה לא פחות, מכיוון אנחנו בוודאי נרצה את המשרד הזה, אבל אנחנו לא יכולים לדעת שנקבל, ולכן אנחנו לא יכולים להשתית את הכל על קבלה או אי קבלה. לכן הדרישה שלנו הקואליציונית תהיה הקמת מנהלת ותקצוב של המנהלת ואישור של התוכנית במסגרת ההסכמים הקואליציוניים. ולכן מבחינתנו, אם אתם מכירים בממשלה הקודמת, למשל כחלון שהוא נהיה שר אוצר, הוא דרש העברת סמכויות ממשרד הפנים למשרד האוצר בתחום הבינוי. זה מאוד מקובל. אנחנו בזמנו דרשנו את העברת השירות הלאומי אזרחי אלינו ממשרד אחר. אז גם אם לא יהיה לנו, פחות קריטי לי התיק, קריטי לי האחריות על עליית צרפת ועם מנגנון שיודע לעבוד שגר ושכח בלי צורך בבירוקרטיה של משרד העלייה והקליטה, וזה מאוד אפשרי. לכן לשאלתך התשובה הקצרה היא כן. מפלגת הימין החדש תדרוש, ככל כוחה הפוליטי ייתן לה, את האחריות על עליית וקליטת יהדות צרפת ואת הסמכויות כדי לעמוד בזה.